אז אהובים שלי, ברוכים השבים לערוץ שלי. כל מי שעוקב אחריי באינסטגרם ראה את החליפה האפורה, אבן הנדירה הזאת שהעליתי לסטורי ולפיד, וקיבלתי בום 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 מלא שאלות מאיפה החליפה הזאת. אז קודם כל בואו נעשה סדר. החליפה היא של ליגה לאוטפיט, האתר שלי קיימת בארבעה צבעים מטורפים, אבל לא משנה, לא בגלל זה אני פה. אני פה כי שלחתם לי מלא הודעות מיה, החליפה אימלה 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 מושלם, אבל אימה אני לובשת אותה, כאילו זאת חליפה מחויטת בצבע אבן. ובנות, אני מנסה להגיד, יש כל כך הרבה דרכים ללבוש חליפה מחויטת, אני יכולה לעשות ממנה 15 לוקים. אז אמרתי, טוב, אם זה עבד לנו פעם קודמת, למה שאני לא אעשה שירות טוב לקהילה שלי? ואני אצור לכם סרטון לוקים מושלם שאפשר לעשות מחליפה מחויטת אחת בצבע אבן. תגידו שאני לא אמיצה ברמות, כאילו שאני לוקחת על עצמי כזה דבר. לא סתם חליפה בז', לא שחורה, לא לבנה, אבן. אז אני כבר לא יכולה לחכות שתראו את הלוקים שיצרתי לכן. אם אתם עדיין לא עוקבים אחרי הערוץ הזה, מהר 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 יירשם כמנוי, יאללה תפרגנו לי מה אכפת לכם. אז אחרי שפרגנתם לי ועשיתם לי לייק והשארתם לי תגובה, אפשר להתחיל בסרטון.